האתגר בדיני משפחה ובענייני גירושין זה להביא את הסיפור של הלקוח או הלקוחה שלי לשופט באפס זמן שהוא יבין בדיוק מה העניין. מה העניין הכספי, מה העניין הרכושי, מה העניין האישי. זה בעיניי הדבר החשוב ביותר. אם בית משפט מבין מה הלקוחה שלי צריכה, אני מצליח להשיג את מה שאני רוצה. מה שהיא צריכה זה לא רק כסף. מה שהיא צריכה זה לא רק רכוש. הרבה פעמים מה שהיא צריכה זה את ההכרה של בית המשפט בצדק שלה, בעניין שלה. זה הדבר החשוב. זה אתגר עבורך כעורך דין? זה האתגר להביא את העניין לבית המשפט הוא אתגר מאוד מאוד גדול. בית המשפט מוצף בתיקים, מוצף בעניינים, הקשב מאוד מאוד קטן. אם אתה לא מצליח לגעת בנקודה הקריטית ולהסביר לבית המשפט בדיוק במה העניין, פספסת את ההזדמנות שלך. אני תמיד אומר ללקוחות שלי, יש לכם בבית המשפט 30 שניות של תהילה. לא העברתם את המסר שלכם ב-30 שניות, הלך. זה הזמן שלנו. Straight to the point, ישר לנקודה.